אז באחד הפודקאסטים הנצפים והמואזנים ביותר באמריקה, חבורה של בחורות שהן מאכזבות הורים ומנחים שהם חצי סודנים עם גישה למיקרופונים, איך הם התפתחו החבר'ה האלה, החליטו שעבר מספיק זמן מאז השואה ואפשר כבר להתחיל להאשים את היהודים שהעלו אותם לרכבות והכניסו אותם למקלחות גז רק כי הם כנראה היו קצת חוצפנים או משהו כזה לגרמנים. ובזמן שבחורות שחורות מעצימות את השואה ואת פאקינג היטלר, בחורות שחורות אחרות נוספות משתמשות בשואה כי הן לא אהבו את הדוגמנית החדשה והלבנה של אמריקן איגל וטוענות שהיא מזכירה להם את גרמניה הנאצית, וכל זה בזמן שחמאס מפרסם סרטון של החטוף אביתר דוד שאשכרה מזכיר את גרמניה הנאצית. אבל זה לא באמת מעניין אף אחד, נכון? כי אנחנו יהודים וכבר התרגלנו לכל השיט הזה, לא? ומה אם היהודים עשו משהו לגרמנים שגרם לגרמנים לעשות להם את השואה? את זה אמרה מישהי בפודקאסט Fresh and Fit, שהוא פודקאסט איכותי ורציני שמדי שבוע מביא בימבוז עם OnlyFans ותסביך אב כדי לנהל דיונים עמוקים ופילוסופיים כמו למה להתנקנק עם 70 גברים בשנה זה יותר מדי ולא מכבד, ולמה אוננות מחלישה אותך כגבר סיגמה. עם המנחה האגדי מיירון גיינס, או בשמו המקורי אמרו פודל, שהוא כמו אנדרו טייט רק מוסלמי, חצי שחור, חצי סודני ואנטישמי על מלא, שנראה כמו רוב המחבלים שעצורים כרגע בשדה תימן. באמצע הפודקאסט אמרו פודל שאל את הבימבוז מה הן חושבות על היטלר, כאילו היטלר הוא משהו שהן מבינות בו לעומק, כמו שימוש בפוסטינור או משחה לארפס, והם ענו לו, What if the Jewish did something to the Germans that made them act a certain way, but nobody wants to talk about it? Like, the Jews don't want to take accountability. Oh! They don't. That's Yes. I'm with you on that one. Okay. That's why, like, there was up to something, so the Germans wanted to take them out. Like payback. It had to be something, like, Germans wanted to take them out, all of them out. Selfish. They damn near Marlon wiped said everybody something. off the map. Something. They started it. It's like get somebody Damn, that he's mad. Here choosing we hard. go. Like, yeah, talk shit about them. Eat them up. The Holocaust was the only way he can take out a huge population, like a huge amount of Jews all in one setting. But I already know what's going on. Like, I'm not dumb. Like, I know, like, the Jews did something. That's why they sent up here. They're trying to take back, like, they're trying to take back and get repercussions, especially from America, like, from Americans. So they're taking over the government and stuff like that. I'm telling you, how do we take them down? How do we take them down? Yeah. I mean, Gotta kill the motherfucker. I hate to say it. My bad, y'all. My bad. Hitler, he had the plan, but his plan was just too, like, very, like, gruesome, if you can say it. Listen, You said he has to do what he has to do. But he had to do it. He was like, Listen, he was trying to save the world. I It didn't agree. work out. He just did I what he mean, had to do. Jews are the reason why the healthcare system and everything around us in the government is collapsing, because they're sitting up here stealing away from the American people. אותי מעניין מה השחורים עשו לבריטים ב-1619 שגרם להם לקטוף אותם מאפריקה כמו ליצ'י ולהפוך אותם לעבדים, לשלוח אותם לשדות, לקטוף כותנה וטבק. יותר מעניין אותי לדעת איך האפרו-אמריקאים הצליחו לעצבן אנשים כל כך נחמדים מאלבמה ומיסיסיפי עד לרמה שהם היו צריכים לגזור חורים לעיניים בציפה של הכרית שלהם, לשים אותה על הראש ולהסתובב ככה ברחוב בלילה. ברור שהם הגיעו למצב הזה כי השחורים הביאו אותם לקצה. אבל הכי מצחיק שאם היטלר היה רואה את הבחורה הזאת מדברת ככה, הוא היה מוחא כפיים וצוחק, כי מבחינתו זה היה כמו לראות קוף מעשן סיגריה רוכב על אופניים ושונא יהודים. כי היטלר, שהאפרו-אמריקאים כמו קניה ווסט כל כך אוהבים לאחרונה, הסתכל עליהם כמו לכלוך שצריך לנקות. כנראה שהבחורה הזאת הבריזה משיעורי היסטוריה ובמקום זה הייתה בחצר, רקדה טוורק לצלילי גנגסטר אפ ולגמה ספרייט עם סירופ לשיעול. אז אני אנסה לצמצם בשבילה את הפערים. הנאצים ראו בשחורים אנדרמנץ', תתי אדם, פרימיטיביים, נחותיים, לא חכמים מספיק כדי לאיים על הגרמנים כמו היהודים, שהחטא היחיד שלהם היה להשתלב כל כך טוב בתחומים כל כך חשובים בגרמניה באותה תקופה, כמו למשל בנקאות, תרבות ורפואה. היינו הספץ של הספץ, אנחנו תמיד הטופ של הטופ. היטלר כל כך זלזל בשחורים שהוא קרא להם
בשם ריינלד בסטרד. אלה הילדים השחורים שנולדו מנשים גרמניות וחיילים אפריקאים מצבא צרפת אחרי מלחמת העולם הראשונה. הם נחשבו בושה לגזע הארי, וההוכחה לאיך הדם הגרמני הארי מתלכלך וצריך לשמור עליו טהור. בגדול, הם דיברו על השחורים כמו שאמיר חצרוני היה מדבר אם הייתה לו בת, ובגיל 16 הייתה מביאה את אליקו לארוחת שישי ומספרת בחגיגיות שהוא עיבר אותה. עבור אבא זה יותר כואב מכיסא לראש. היטלר כל כך זלזל בהם שהוא אפילו לא טרח להשמיד אותם. תבינו, הוא פשוט אסר על נישואי תערובת, עיקר אותם, תפר אותם והחזיר אותם לרחוב כמו חתולים. אין יותר מעליב מזה. אתם קולטים באיזה תקופה מעניינת אנחנו חיים? להט"בים משתפים פעולה עם מוסלמים קיצוניים שרוצים לזרוק אותם מהגג, ואפרו-אמריקאים מתאהבים בנאציזם שרואה בהם זיהום, וגר זאב עם כבש, והכל בזכותנו. השנאה אל היהודים מחברת יותר אנשים מטלפון נוקיה, אבל כל העניין הזה מדאיג. מוזר ומטומטם, אבל מדאיג. עד לא מזמן, אם היית מכחיש שואה, היית מצונזר מכל מקום אפשרי, ואפילו יכול לקבל על זה כלא. היום זאת כבר לא הכחשת שואה, זאת העצמת שואה, ואתה תקבל על זה לייקים, עוקבים ושטאפים בסטורי. מרגע לרגע העולם הופך שואה ושנאת יהודים מטאבו לנושא הגיוני לדבר עליו, כאילו זה בובות לבובו. אבל לעומת בובות לבובו, האנטישמיות זה לא איזה טרנד חולף, ובפעם האחרונה שהגיעה לשיא שלה לפני 80 שנה, האנטישמיות קצת ירדה על המחתרת לנוח. הפחד שלי זה שאנחנו מתקרבים לפיק חדש בצורה חדשה, בדרך חדשה, והמשפט לעולם לא עוד הולך לעמוד למבחן. כי התמונות מהשבוע האחרון כבר מראות שאנחנו כבר חצי רגל בפנים. רגע לפני שנמשיך לדבר לנושא הבא, אני רוצה לשתף אתכם באזהרה שפרסם מערך הסייבר הישראלי בגלל המצב בעולם נגד יהודים וישראלים, שחשוב שתדעו אם אתם טסים בקרוב לחול, או אם מישהו שאתם מכירים טס בקרוב ובא לכם לומר לו מה לא לעשות כדי שלא יחלעו לו את הטלפון באיזה בית קפה באתונה. אז ככה, תימנעו מלחבר את המכשיר שלכם לעמדות טעינה לא מוכרות, כי זה כמו לחדור בלי קונדום לתוך פח במעבדה לבדיקות איידס. לא מפרסמים תמונות או צ'ק-אין מהמיקום הנוכחי, לא חושפים פרטי טיסה, משלולים, מקומות לינה, לא גולשים באתרים רגישים דרך וי-פיי ציבורי, ובאופן כללי עדיף לא להתחבר לווי-פיי ציבורי, כי זה כמו לתת לפח במעבדה של בדיקות האיידס לחדור אליכם לתא. מה כן לעשות? תשתמשו בסיסמאות חזקות עם אימות דו-שלבי, והכי טוב שתשתמשו גם ב-VPN, זה קריטי. הבנתם אותי, ואם כבר VPN אז תשתמשו בספונסר שלי להיום, CyberGhost VPN, שהוא סופר אמין ובטיחותי, מוכר, ויש לו 38 מיליון משתמשים שממליצים עליו באתרי הטכנולוגיה הגדולים בעולם. חתום, כי כשאתם בחול ומתחברים לרשת וי-פיי בבית קפה, מלון, שדה התעופה או בקניון, אתם נותנים גישה ישירה לאקרים. כל מה שאתם כותבים או מקבלים, כולל סיסמאות, פרטי אשראי, שיחות, מיילים, יכולים להיחשף למי שיושב עליכם. אז במה יעזור להשתמש בסייברגוסט? הבטחת מידע והצפנה מקצה לקצה. כל המידע שיוצא מהפלאפון או מהמחשב שלכם מוצפן, ואם מישהו יושב עליכם, הוא רואה רק ג'יבריש על ג'יבריש על ג'יבריש. במחיר של $2 לחודש תוכלו לחבר את כל המכשירים שאתם טסים איתם במקביל. טלפון, לפטופ, טאבלט, אל תזח. בנוסף, יש 45 ימים לבדוק את המוצר. אם לא טוב לכם, תחזירו. השארתי לכם לינק מובטח שלי למטה בתיאור, תהנו בחול. אז השבוע חמאס פרסם סרטון של החטוף אביתר דוד מהשבי, חופר את הקבר של עצמו במנהרות, ושם הוא נראה רע, יענו בלשון המעטה. הוא רזה, הוא מוטש, וזה כמו לראות תמונות של מוזלמן מ-1942 באושוויץ. אם עד לא מזמן עוד שקלנו לא להשתמש בדימויים האלה מהשואה, עכשיו כבר אין ברירה, כי זאת האמת. המשפחה של החטוף אביתר ועוד יהודים מכל העולם מפרסמים את התמונות שלו בכל מקום, ומקווים שהעולם יראה מה החמאס עושה לו, עושה לנו, להתעורר כדי להבין במי הם תומכים. אבל כמו שאומרים, ספר את הצרות שלך לאנשים אחרים, ול-80% מהם לא יהיה אכפת במקרה הטוב, וה-20% האחרים ישמחו שזה קורה לך. זה בדיוק הסיפור. אנחנו היהודים שואלים את עצמנו איפה העולם היה בזמן מחנות ההשמדה של גרמניה הנאצית, ולמה אף אחד לא בא לעזור כשהם ראו את התמונות הקשות של האנשים שם. והנה, ההיסטוריה חוזרת על עצמה כמו כלום. במקום להזדעזע מהתמונות של אביתר, העולם כרגע מזדעזע מהתמונות של הפרזנטורית החדשה של אמריקן איגל. למקרה שלא שמעתם, בחורות חומות, שחורות ולבנות פמיניסטיות קיצוניות עם שיער כחול וקולסטרול גבוה מכל העולם מזדעזעות מזה שהפרזנטורית של חברת האופנה היא רזה לבנה עם שיער בלונדיני ועיניים כחולות. זה פוגע להם ברגשות וזה מפריע להם לאכול גלידוניות וקוקילידות מול הטלוויזיה בלי רגשות אשם שהן נוזלות מכל הצדדים. איכשהו זה תמיד ככה אצל רוב אנשים. הנה, שלא תגידו לי בתגובות
בתגובות, אני לא ככה. אני יודע שאתן לא ככה, אתן יחידות סגולה כי אתן צופות בתוכן שלי. זה כבר אומר עליכן הרבה. בכל מקרה, איכשהו זה תמיד ככה אצל רוב אנשים. אישה לאישה מלכה, כל עוד היא לא יותר יפה ממך או חכמה ממך. איך אנחנו בנקודה שחברת אופנה אמריקאית מותקפת בגלל שהדוגמנית שלה נראית, ובכן, אמריקאית. במשך עשור היה פה טרנד של לקבל את הגוף שלך ותהיי מי שאת ותאהבי את עצמך, וקפצו לנו לפנים כל מיני דוגמניות שיכולות לדגמן חוץ מבגדים גם את בית הפנקק המקורי, רולדין ואת עובד בכפר. זה היה קטע כזה, וחברות הביגוד רכבו על הטרנד כי הן יעשו כל דבר כדי למכור עוד ג'ינסים, גם אם זה אומר שמעכשיו הם מודיעים למפעל בסין שיוריד פקודה לילדים העניים והרעבים שעובדים שם, שמעכשיו הם צריכים לתפור ג'ינסים במידה 87 משאריות של כדור פורח. העיקר הכסף נכנס. באיזשהו מקום אני מבין אותם, הם לא אמורים לחנך את הקהל שלהם. אם מישהי כל כך לא רוצה ללכת למכון כושר ולעלות על ההליכון פעם ביומיים, אז תעודד אותה להמשיך לפתוח את הפה ותזמין אותה לפתוח אצלך את הארנק. אם יש לה מספיק כסף לקנות את כל האוכל בשביל כל הקלוריות האלה, יש לה גם מספיק כסף כדי לקנות טקסטיל שיעטוף אותה. אבל עכשיו חברות מסוימות התחילו לחזור לקו הקודם שלהן. הבעיה שזה לא מתאים לנשים גדולות מימדים לחזור אחורה, והן התחילו להתנהג באגרסיביות כי יש להן על הנושא הזה בטן מלאה. בכל מקרה, המצב יצא משליטה עד כדי כך שהן הקצינו, ועכשיו הן אומרות שצריך להחרים את החברה כי היא גזענית, יש בה עליונות לבנה, והקמפיין הזה מזכיר להן את גרמניה הנאצית. דוגמנית בלונדינית בג'ינס זאת לא גרמניה נאצית. יהודי שנראה כמו שלד מהלך כי מריבים אותו כבר קרוב לשנתיים, שחופר לעצמו קבר כי מכוונים עליו רובה, זה אמור להזכיר לכולם את גרמניה הנאצית. אותה שנאה לאותו עם עם אותם תמונות, והדבר היחיד שהשתנה מאז להיום זה שיש ליהודים מדינה. היום אנחנו לא צריכים שיבואו לעזור לנו. היום אנחנו כבר לא מצפים מהעולם שיציל אותנו. אנחנו רק צריכים שיפסיקו להפריע לנו להציל את עצמנו ולהתאחד, כי בלי זה נקרוס. אז זהו להיום, ואם אתם לא רוצים לפספס את התוכן שלי שהופך את היוטיוב שלכם לפאקינג פרימיום ולקבל חדשות ועדכונים על הדברים החשובים ביותר, החשובים פחות והלא חשובים בכלל, תעשו סאב לערוץ, לייק לאלגוריתם, תגיבו למטה מה אתם חושבים על מה שדיברנו עליו היום ותשלחו את הקטע הזה לחבר, זה יעזור להגדיל את הערוץ. תודה לשותפים שלי, חברי המועדון פה ביוטיוב ובפטרון. רוצים גם להיות שותפים שלי? תצטרפו למועדון, תעזרו לי לבחור נושאים לקטע של שבוע הבא ותדברו איתי בלייבים. מעבר לזה שזה תומך בערוץ ובתוכן. תודה על כל התגובות שלכם, אני קורא את כולן. נתראה עוד כמה ימים, אבל עד אז תשמרו על עצמכם כי אתם אנשים שאני אוהב ואני לא אוהב אנשים בדרך כלל.